אז יעקב. נעים מאוד, מה נשמע? ברוך הבא, איזה טוב לראות אותך. תודה. נחמד, האירוע הזה, אני שמח לעדכן אותך שבעצם זה הפודקאסט הראשון שלי. מעולה, שמח שבחרת בי בשביל לפתוח את הדבר הזה. זאת זכות גדולה שבאמת שאתה כאן, ואנחנו ככה עוברים את ההרפתקה הזאת ביחד. אני שמח שהסכמת לדבר הזה, ואני מקווה שאנחנו, בסוף שנינו מאמינים שאנחנו פה באים לעשות משהו טוב ביחד, וזה המניע שלנו לשבת כאן, אז שמח שאתה כאן. אני אשמח אם נתחיל קצת עם, אם תוכל קצת לספר על עצמך, אולי ככה בנוח, איך שמרגיש לך בנוח, איפה גדלת, אתה נשוי, לא נשוי, ילדים, כדי שככה קצת נכיר יותר לעומק. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה על הזכות, לכבוד לי להיות פה ולהתארח אצלך. כשאני מדבר על עצמי, אני חושב שנכון לפתוח בזה שאני יליד תל אביב, זאת אומרת, נולדתי וגדלתי בתל אביב, בתוך שכונה הומוגנית של חסידי גור. יש שם אמנם גם כאלה שאינם חסידי גור, אבל רובם ככולם, נקרא לזה, זה הרוב המכריע שם חסידי גור, קהילה מאוד, נקרא לזה סגורה בעיקרון, קהילה מאוד שמרנית. שם גדלתי, ולשאלתך אם אני נשוי, התשובה היא כן, ולאחר נישואי... כמה אחים? אנחנו 5 סך הכל. אוקיי. משפחה לא גדולה במונחים חרדים, אבל אני חושב ששם חיינו, אנחנו 5 אחים, והתחתנתי בגיל 19. אז אם אני היום בן 28, זה אומר שאני נשוי כבר כמה וכמה שנים. יש לי 4 ילדים, ברוך השם. כן, הגדולה בת 8, יש אחריה עוד 3, ובסך הכל אחרי החתונה עברתי לבני ברק, לגור בעיר איפה אולי רגע, לפני שעברת, אתה גדלת בעצם בתל אביב, באיזה שכונה? רמת החייל, זאת אומרת, זה נווה שרת יותר, אבל זה נקרא, בהגדרה החרדית זה קריית הרים לוין קוראים לזה, זה נמצא שם בסך הכל בשני רחובות, רחוב הצנחנים, חלק מרחוב הצנחנים, ורחוב הדף היומי, שהוא כולו בעצם חרדים, חסידי גור, שמה. זאת אומרת, היינו כזה כמו מעגל כזה בתוך עצמנו, ומסביב הכל שכונות חילוניות. ובבית ספר למדת, או לא בית ספר, ישיבה, איפה למדת? מתחילים בחיידר, נקרא, חיידר של גור שנמצא שמה, במקום, בתוך השכונה. אפילו לחצות כביש לא היינו צריכים, זאת אומרת, מעבר חופשי, ושם בתקופתי היו הרבה ילדים, זה גם היה תקופת השיא של המקום הזה, היו שם אצלי בכיתה מעל 40 ילדים בכיתה, יחסית למקום כל כך קטן, זה הרבה מאוד ילדים היה שם. חיידר זה עד איזה גיל? עד קצת אחרי בר מצווה, זאת אומרת, בר מצווה, ובשנה שאחרי בר מצווה עוברים לישיבה. אוקיי. ככה זה היה, וזהו, זה פחות או יותר שגרת חיים קלאסית. ובישיבה, נגיד, למדת, אז עד איזה גיל סיימת ישיבה רגילה, או עברת לישיבה גבוהה? אז זהו, אחרי החיידר, אצלנו זה, מבטאים את זה חיידר. אגב, בין הקהילות החרדיות גם כן, הגייה היא שונה בין הקהילות. אחרי החיידר, אחרי השנים של החיידר, עוברים בעצם לישיבה קטנה. שוב, גם כן, זה דברים שההגדרות הדקות של זה משתנות בין קהילה לקהילה. אני מדבר כרגע על הקהילה שלי, אחרי החיידר עברתי לישיבה קטנה. זאת אומרת, שם הבחורים מגיל 13, כאילו אמצע גיל 13 כזה, ועד, אצלנו זה היה 4 שיעורים, זאת אומרת, עד גיל 18 כזה, ואז ישיבה גדולה. עכשיו, לרוב, בוא נאמר ככה, רוב החברים שלי על התפר הזה שבין המעבר מישיבה הקטנה לישיבה גדולה כבר התארסו, זאת אומרת, התארסו, ואז אחרי שנה בערך התחתנו. בשידוכים, אני מניח. כן, ודאי. בשידוכים, וגם בדרך כלל מחכים באזור השנה בין האירוסים לחתונה. ככה זה אצלנו בקהילה, זה גם דבר שמשתנה בין הקהילות, יש כאלה, אצל הליטאים זה הרבה פחות, אבל אצלנו זה ככה.
זאת אומרת, מסלול החיים שלי הוא חרדי קלאסי לכל דבר, מהחסידות, מעבר, אתה יודע, גנים של החסידות, אחר כך ישיבה חיידר, ישיבה קטנה, ישיבה גבוהה, חתונה, מגורים בבני ברק, כן, המסלול הכי קלאסי שאפשר לצפות, הכי צפוי. אוקיי. אז סיימת בעצם ישיבה גבוהה, ואז למדת? בישיבה למדתי, בוודאי, כמובן מקצועות תורניים בחיידר, כן היו שיעורים של ליבה, זאת אומרת, למדנו כן שיעורים היסטוריה, מדע, למדנו מעט אנגלית, זאת אומרת, זה דברים שהם ממש בסיסיים, לא עכשיו ברמת, לא הפכנו לפרופסורים שם, אבל זה נתן איזשהו מבט, היה לימודי חול, זאת אומרת, הבקרים יוחדו רק ללימודי קודש, זאת אומרת, גמרא, משנה, כל הדברים האלה, לפי גם כן ההתפתחות של הגיל. אחר כך עוברים בעצם למודל שהוא השעות אחרי צהריים, אז יש לימודי חול, זאת אומרת, אז עוסקים בכל חשבון, בכל הדברים הנלווים. ובעצם אתה בוגר של הישיבה התיכונית? עזבת את הישיבה התיכונית והתחלת לעבוד, או שאתה, מה היום אתה מגיע? זה גם לא ישיבה תיכונית נקרא, זה ישיבה, בישיבה אגב זה רק לימודי קודש, מוקדש רק ללימודים בעיקר גמרא, לומדים גמרא, מוסר, חסידות בישיבות החסידיות. זה בעצם סדר היום שלך כל כולו בנוי ומושתת על לימוד תורה, סביב זה, בסדר? גם היום זה ככה, או איך נראה הסדר היום שלך היום? היום זה שונה לחלוטין, למרות שבתפיסה, זאת אומרת, במשהו שאתה מייחל לו, כמובן שהערך שמוביל אותך ומנחה אותך, הוא בסוף של לימוד תורה, הוא אגב לא רק עצם הלימוד, זאת אומרת, כל החיים שלך בסוף הם מושתתים ומבוססים על ערך שנקרא תורה, זאת אומרת, גם אם אתה לא לומד אותה עכשיו בפועל, ההליכות שלך הן מבוססות על התורה, בעצם זה ברור, אבל מבחינת, רגע, בכל זאת לחיי היום-יום, אתה יכול רגע לספר איך נראה, איך היום שלך היום נראה, מה היום אתה עושה? אז אני אלך איתך לפי הסדר, זאת אומרת, אם אתה עוזב את הישיבה הגבוהה, זאת אומרת, אחריך אתה מתחתן, ואז בונה את החיים שלך, אתה בדרך כלל אדם מאוד צעיר. זה גם, אגב, הגיל משתנה בין הקהילות, כל קהילה משהו מקובל אצלה, ואצלנו זה גילאים עוד מאוד צעירים, כאילו גיל 19, 20 זה כבר מבוגר, בסדר? אז אתה בגיל הזה עוזב את הישיבה, מתחתן, מקים את הבית שלך, ואז הסדר שלך משתנה. רובם, מה שעושים, בהתחלה לפחות עוברים ללימודים בכולל, מה שנקרא. שם זה מסגרת לנשואים, שגם כן היום שלהם סביב לימוד תורה. זאת אומרת, הם קמים בבוקר. אני שואל עליך, בוא נשאר רגע עליך. אז אני גם כן, אחרי החתונה, הייתי בכולל, בהגיעה הזה, זה כולל. הולכים לזה, אני עצמי הייתי 2 כמעט. במסגרת הזאת, זו מסגרת שגם כן מקדשת את הלימוד, אתה בעצם ממשיך ממש כמו סדרים של ישיבה. אתה ממשיך ממש לגמרי סדר בוקר, צהריים, אחר כך סדר ערב זה מי שרוצה, אבל בחובה יש לך כמה שעות טובות ביום שאתה באמת יושב ולומד. וזה גם, ברגע שאתה נשוי זה יותר נתון לבחירה שלך, אתה מנווט את המכסה, כמה שעות אתה לומד, כמה שעות אתה עובד, כמה שעות אתה מקדיש לבית שלך, זה משתנה. כשאתה בחור, ישיבה, אתה כל כולך בעצם על זה, אין לך אופציה אחרת גם. באיזה שלב התחלת לעבוד? באיזה גיל? בגיל 20. אוקיי, ומה הייתה עבודה? כאילו 20 לקראת 21, כאילו זה כבר היה, הייתי כמעט 2 בכולל ואז התחלתי לעבוד. ומה הייתה העבודה הראשונה שלך? העבודה הראשונה שלי היא מה שאני עושה היום. התחלתי לעבוד בעיתונות, כאילו, בתקשורת. נכנסתי לעיתון משפחה, שהוא עיתון נחשב לעיתון מוביל במגזר החרדי, ויש לו השפעה רחבה מאוד. בעיקר בגלל זה שהוא לא עיתון מפלגתי. חלק גדול מהעיתונים החרדים הם משויכים למפלגה כזו או אחרת, וזה עיתון שהוא בעצם פונה לכלל הקהילות והמגזרים בתוך הקהל החרדי. וזה היה נקודת הפתיחה שלי משם. הבנתי. ואתה בעצם, אתה כותב בעיתון? זאת אומרת, מאז ועד היום, ב8 שנים? אני כותב בעיתון, אני משלב עוד דברים נוספים, זאת אומרת, בעיתון אני פרילנס מאז, אני משלב דברים נוספים, זאת אומרת, אני כותב טורים פובליציסטיים, גם בתקשורת הישראלית הכללית, יש לי הרבה מאוד טורים שפורסמו בוויינט, בגלובס, במעריב, אגב, גם בעיתון מעריב יוצא לכתוב הרבה מאוד על הזוויות החרדיות, ושוב, עוסק בנושא הכתיבה ופעיל בנושא הזה גם כן של הממשק, נקודות הממשק בין הציבורים בישראל, יחסי חרדים במדינת ישראל נקרא לזה, וזה מקום שבו
עיקר הפעילות בנושאים האלה, ועברתי בדרך, מה שנקרא, גם משרדי יח"צ ואסטרטגיה במגזר, מה שנתן לי בעצם תמונה מאוד רחבה. עכשיו, גם כמי שנולד בתל אביב מצד אחד, אבל מצד שני נמנה על הקהילה הזאת, אני יודע, כאילו, אני יוצר את החיבור הזה בתוך עצמי, זאת אומרת, אני יודע לדבר את שני השפות. כן. אז זה מה שגרם לי לעסוק בנושא הזה, שהוא היום גם הפך להיות בוער מאוד. אז בוא נשאל אותך, כשבאת לעבודה, או לא משנה פחות בעבר, אבל היום, יש לך איזשהו מסר שמבחינתך אתה רוצה להעביר אותו דרך העבודה שלך? או שאתה יודע כאילו להציג אותו בצורה... העבודה שלי כולה היא העברת מסרים. זאת אומרת, ברגע שאני כותב, היא כל כולה מעבירה מסר. זה בעצם הבסיס שלה. אני מעביר מסרים למחייתי. אוקיי, בסדר. אז אתה יודע לתמצת בכמה משפטים, כי תרגיש, לא צריך עכשיו להתקמצן על המילים, אבל בכל זאת לתמצת איזה מסר שאתה חושב שזה המסר שאתה רוצה להעביר לעולם. אני לא חושב שיש לי... כן, תראה, אני חושב שהמסר הוא לא אחד. בסדר, יש מקבץ של מסרים שאותם אני מעביר כל הזמן, לאורך שנים. המסר הוא שאם רק נקשיב, זאת אומרת, וננסה להבין את השפה של השני, כי השפות הן שונות. למרות שכולנו כביכול מדברים עברית, וכולנו משוחחים באותה שפה, ויכולים להבין את הדברים הטכניים, המהות של השפה היא שונה בין המגזרים, ואני כן כל הזמן חותר לנושא הזה, שאם תהיה נכונות להבנה לפחות, נוכל לפתור הרבה מאוד בעיות שיש במדינת ישראל מבחינה חברתית. הבנתי. אתה מרגיש היום אין הבנה? זאת אומרת, כמה גדול הפער היום בעיניך בין השפות, מה שאתה קורא לזה, שפות שמדברים... אני חושב שהפער הוא ענק. הוא עצום הרבה יותר ממה שחושבים. כלומר, יש איזשהו חלק שיכול להתקרב, יש צד שיכול להתקרב, לעשות איזשהו התקרבות יותר מאשר הצד השני, אתה חושב? כן, ופה אני אומר משהו דווקא שהוא קשור לי בהתחלה לקבל אותו, אבל המגזר החרדי נחשב, זה גם המהות שלו, הוא מתבדל, בסדר? אנחנו מתבדלים ואנחנו זה, וכביכול הטענה כלפינו זה שאנחנו יותר מדי מתבדלים, כאילו מצפים מאיתנו, בואו תעשו צעדים, תכירו אותנו, אתם כאילו סגורים בתוך עצמכם, בואו תכירו, ואני טוען שהסגירות היא מובנית משני הצדדים, ואולי אפילו יותר בצד החילוני. בוא רגע ננסה לקחת טיפה ולנסות להתעמק רגע בישראליות, טיפה ניגע במונחים האלה טיפה. איך אתה רואה את עצמך? אתה יכול לבחור, אני לא רוצה לתת יותר מדי אופציות, אני לא רוצה להכתיב, לכן מה אתה רואה את עצמך? זה מעניין, כי אחד הפרויקטים שעשיתי לפני שנתיים, דווקא בעיתון משפחה, שהוא עיתון חרדי, הפרויקט היה נקרא חרדי או ישראלי. לקחנו בעצם אנשים שהם על התפר, כל מיני, מי אנשי תקשורת ופוליטיקאים ואנשי תרבות, ושואלים אותם בעצם מה אתה יותר, אתה חרדי או ישראלי, ואני מרגיש שזה יושב על אותו מקום. אני חושב שאני קודם כל חרדי, זאת אומרת, בתפיסת החיים שלי כאדם, אני חרדי, זאת אומרת, העולם הזה הוא עולמי, הוא מה שנולדתי אליו, הוא גם מה שאני מאמין בו. כפועל יוצא, אני ישראלי כי אני גר כאן, כי אני נולדתי כאן, וכי אני חלק בלתי נפרד מהסיפור הזה. אוקיי. אז זה לא בחירה האם אני ישראלי או לא, אני ישראלי, כי אני ישראלי. מה מתוך סממני המדינה אתה מרגיש משוייך אליהם? אני אגיד לך מה, אני חושב שצריך לעשות פה איזושהי הפרדה בין הדברים. יש סממנים שזה דבר אחד, ויש את מה שאתה מרגיש בעצמך. עכשיו, אני אומר, כלפי הסממנים יש קושי במגזר החרדי. עכשיו, זה לא רק קושי, זה באמת מגיע ממקום כמו שאתה לא מאמץ את הסממנים החרדיים, לצורך העניין, כמו שאתה לא לובש את החליפה שאני לובש, כמו שאתה לא מאמץ את קוד הלבוש וההתנהגות שאני עושה, אני לא מאמץ את הקודים שלך. עכשיו, זה אגב, מה שעומד בליבת המחלוקת, אני לא יודע אם לקרוא לזה מחלוקת, אבל האי-הבנה הזאת של נגיד בצפירה, של זה שהחרדים לפעמים לא עומדים בצפירה. וגם אלה שעומדים בעיקר כדי לכבד, לא מתוך המקום הזה של אני עומד כי אני עכשיו מזדהה עם הנופלים. התשובה היא לא כי הם מזלזלים בזה, לא כי הם לא מעריכים את זה, זה לא כי אני מזלזל בתקווה, זה כי לי יש אלטרנטיבה שלי שבה אני מאמין. זאת אומרת, אני באמונה שלי מאמין שאם אני אומר פרק תהילים באותו יום לקדושת הנופלים, זה בעיניי הרבה יותר יעיל מלעמוד דום באותו זמן, בתפיסה שלי. אבל בכל זאת יש לאומים בעולם,
ויש מדינות בעולם, ואתה לא חושב, זאת אומרת, אני מבין שגם, וגם בתוך מדינות אחרות שיש בסוף, נקרא לזה מיעוטים, או קבוצות בתוך אוכלוסייה, עדיין קבוצת, לדוגמה, אני לא יודע, ההיספנים בארצות הברית, הם מרגישים אמריקאים, הם מרגישים הם תחת הדגל אמריקאים, בעוד שבבית הם מדברים ספרדית ואוכלים אוכל ספרדי. שאלה, האם יש לך הזדהות לאומית כלשהי? זאת אומרת, אני חושב שישנה הזדהות לאומית, אבל היא פחות מובעת באמצעות טקסים. בסדר? זה פחות הסממנים אם עמדת ספציפית בצפירה או לא עמדת, אתה שייך לעניין הזה, אתה שייך לסיפור הזה, כי אתה שייך אליו, כי אתה פה, כי אתה חלק ממנו ואתה גם רוצה, בגלל זה אתה רוצה שמדינת ישראל תנצח את המלחמות שלה, אתה רוצה שמדינת ישראל תצליח ותשגשג, ואתה רוצה שיהיה פה כלכלה טובה ויציבה, אתה חלק מזה, אתה פה. עכשיו, פה זה מתנגש כל הזמן, ולכן ברגע שיש את ההתנגשות, אתה אוטומטי בצד היהודי, קרא לזה ככה. אוקיי. אז בואו רגע נתקדם על הכיוון הזה שנייה, ונשאל, אתה ציינת עכשיו בעצמך שאתה רוצה שישראל תנצח במלחמה, אז אולי נוכל באמת לאט לאט להתקדם לכיוון הזה, ולכיוון של המעורבות והתרומה, והנושא של חוק הגיוס, שהוא באמת היום אחד הנושאים הבוערים, ואני חושב שזה באמת יהיה מאוד מעניין לרגע לשמוע את ההתייחסות שלך לדבר הזה. אז אני אמשיך רגע את המשפט שאתה אמרת. אמרת שאתה רוצה שישראל תנצח במלחמה. כדי שישראל תנצח במלחמה, קודם כל אני שמח לשמוע אותך אומר את זה, כי במובן הזה, זה משמח אותי. אני תמיד מרגיש שאני בתור מי שמבלה הרבה שנים, הרבה משנותיי ביליתי במילואים, אני שמח שאני מרגיש שהשותפות הזאת היא ממש כאילו חודרת לי ללב ומחממת לי את הלב על מיקרוגל. אז זה רגע משמח אותי לשמוע אותך אומר את זה. עכשיו אז אני שואל, זאת אומרת, איפה אתה עומד, בואו רגע ננסה להיכנס לתוך ההיסטוריה של החרדים במדינת ישראל. הרי אנחנו מכירים את ההיסטוריה, אני מניח שנינו, שהיה כאן איזושהי הסכמה שהתחילה ממספר מאוד קטן של חרדים שקיבלו פטור בקום המדינה, והמספר הזה הלך וגדל עד כדי עשרות אלפי היום בכל מחזור של חרדים שמקבלים פטור מהצבא. איך אתה רואה את הדבר הזה? מה העמדה שלך לגבי הדבר הזה? אני אגיד לך, אני חושב שלפני שאנחנו פותחים כל הנושא, מה שנקרא תפוח האדמה הלוהט הזה שנקרא גיוס, אני חושב, ספציפית לשאלה שלך, אני חושב שבאותה פגישה שאתה לכאורה חותר אליה של החזון איש עם בן גוריון, אני חושב שיש שם משהו, ואני חושב שתסכים איתי עליו, היה שם קוצר רוי של בן גוריון. זאת אומרת, הוא בעיניו צפה תהליך של ישראליזציה של כלל המגזרים, זאת אומרת, הוא צפה שכמו שבאו לפה מזרחים, הם יהפכו בסוף לחלק פשוט יהיו ישראלים. לא יהיה, בדיוק, לא יהיה מזרחים, לא יהיה זה, כולם יהיו ישראלים. ואותו דבר הוא גם בנה במוח שלו, שגם חרדים יהיו חלק מהסיפור הזה. זאת אומרת, בראייה שלו הם ייעלמו יום אחד. הם יהיו שייכים להיסטוריה, הם ייכנסו כחלק מהסיפור הישראלי. אז הוא אומר, אוקיי, מה הסיכון שאני לוקח פה? אני לא יודע איך להיכנס לתוך ראשו של דוד בן-גוריון, אבל אני... במבחן התוצאה זה בוודאי נכון. אני מוכן, בוא נאמר, אני מוכן להסכים איתך בשביל... זה לא כך משנה. אני מסכים איתך, בוא נתקדם איתך. אני מסכים, אוקיי. עכשיו, ברגע שזה קוצר רוי, אז אני חושב שלא נכון לבסס את כל הדבר הזה על אירוע חד פעמי שהיה פה. זאת אומרת, אם אנחנו מסכימים שהמנהיג הספציפי שעשה את המושג הזה לא ראה נכון את העתיד, אז זאת אומרת שמלכתחילה כל הדבר הזה, כל הדיבור שלו, לא היה, פשוט לא יכול לחול במציאות, כי המציאות השתנתה. המציאות היא לא כמו שהוא לכאורה בנה. אני דווקא לא נתפס רק לפגישה של החזון איש ודוד בן-גוריון. היו עוד תהליכים בדרך והתגלגלות של הנושא של פטור גיוס חרדים, חוק טל והתערבות של בג"ץ וכל הדברים שקרו במורד דרך. אני לא חושב שאנחנו באים עכשיו לפתור איזה משהו שקרה ב-1948, אלא אני אומר, או 52, זה לא משנה. בעיניים שלי, כאילו מעניין אותי לדבר דווקא על הכאן ועכשיו,
כי היא קצת סותרת מה שאמרתי מקודם, נכון, יש היסטוריה לדברים, אבל כל אחד מאיתנו בסוף חי בכאן ועכשיו, ויש לו את החשיבה שלו על הכאן ועכשיו. אז אני שואל, איך אתה רואה את הכאן ועכשיו בהיבט המספרים, איך אתה רואה את החברה הישראלית בהיבט של השתתפות החרדים בתוך מעגל, גם במעגל הצבאי וגם במעגלים אחרים? אז תראה, אני חושב כמאמר מקדים, נקרא לזה ככה, כי זה באמת נושא שהוא מאוד מורכב וקשה וכואב גם. בסדר? זה נושא שאם בשגרה הוא היה משהו שלא כל כך אהבו לעסוק בו, והוא כזה נדחק לשוליים, עכשיו מאז תחילת מלחמת חרבות ברזל, זה באמת הפך לסוגיה מרכזית כמעט, אפשר לומר, לפחות במובן החברתי. במובן הביטחוני אולי יש עוד כמה סוגיות שקודמות, אבל זה גם בולט, מקבל מקום של כבוד בסדרי העדיפויות. אני חושב שלכאן מגיע הנושא הזה שדיברנו קודם, על השיח הרשים שמתקיים בין פלחי האוכלוסייה השונים בישראל, בסדר? כי בראייה של אדם ממוצע בישראל, הוא אומר, אני לא יכול להבין למה חרדי לא מתגייס. אוקיי. אין לזה שום הסבר הגיוני, אוקיי, הוא לומד תורה, מה אפשר לשלב? הנה, הציונות הדתית מוכיחה שאפשר גם ללמוד, גם לשלב וגם זה. ובראייה שלו הוא צודק. אבל פה מגיע הצד השני שאותו פחות מבינים, זאת אומרת, כי הוא מדבר בין בשפה אחרת, למרות שהוא דובר עברית כביכול, אבל העולם הערכים שלו ומכלול האמונות שלו כל כך שונה, מבחינתו הוא מעורב. אתה שואל אותו, הוא מעורב בדרכו שלו. זאת אומרת, כמו שהוא יעדיף ביום הזיכרון לא לעמוד אלא לקרוא פרק תהילים, הוא מעדיף ביום הזה של המלחמה, הוא מעדיף להתחזק בתורה, הוא מעדיף להתחזק בתפילה, להוסיף עוד שעה של לימוד ביום. מבחינתו הוא נתן פה שותפות. עכשיו, האדם החילוני יגיד, מה אתה מבלבל לי את המוח? כן, לא, בוא ניקח רגע, בוא טיפה רגע, ננסה רגע לביים בדמיון שלנו סיטואציה, כן? עכשיו, באמת, לא תכננתי להגיד את זה, בוא נדמיין רגע סיטואציה שבה עכשיו אנחנו פה סגורים בחדר, ומחוץ לחדר הזה כרגע עומדים 10 מחבלי חמאס. ועכשיו אנחנו יודעים שיש לנו, אנחנו צריכים איכשהו לחלץ את עצמנו מכאן, ויש לנו כאן 2 רובים. עכשיו, הייתי בא אליך, הייתי אומר לך, ידידי יעקב, ברוך הבא לצה"ל, ככה יורים. עכשיו בוא תקשיב מה אתה עושה, אני מתדרך אותך, והייתי רוצה מאוד ששנינו ביחד נלחם נגד אותם מחבלי חמאס, מתוך אמונה שאנחנו ביחד, קודם כל רגע צריכים זה רגע של רגע עשייה, ונשים את התפילה בצד. הייתי מוכן באותו אופן, לדוגמה, אם היית אומר לי לקרוא פרק תהילים לפני, הייתי קורא איתך בשמחה פרק תהילים לפני, אבל אחר כך הייתי רוצה ששנינו נשים על עצמנו את האפוד, ונלחם וננסה להציל ביחד את חיינו. האם היית מוכן, אם באירוע דמיוני שכזה, היית מוכן לשים עליך רובה ויחד איתי להילחם ודאי, מה השאלה בכלל? מצוין. במושגים יהודיים יש את המובן של השתדלות. זאת אומרת, אם אתה מאמין לגמרי שרק תפילה ורק לימוד וכל זה, אז למה אתה הולך לרופא? מעולה. יש מושג של השתדלות, יש מושג שאתה צריך לעשות את המעשה שלך. כי אנחנו בסוף בעולם שהוא גשמי, הוא עולם של טבע, הוא עולם שבסוף, אם אתה לוקח אנטיביוטיקה, אז החיידק נגמר. אותו דבר, אתה צריך לעשות השתדלות. בוודאי. מצוין. אני מעריך את הכנות. עכשיו אני שואל, אתה יכול להבין, אני מניח, את ההקבלה שאני אעשה בין הסיטואציה הדמיונית שכרגע תיארתי, לבין הסיטואציה לצערנו הלא דמיונית שקרתה לנו כאן ב7 באוקטובר. נכון. שבהרבה מובנים, אולי אני, בגלל ששירתי בצבא, שאני ישבתי בבוקר של 7 באוקטובר בבית שלי, אני הרגשתי, כמו שתיארתי לך, שיש לי חמאסניקים מחוץ לבית, ועכשיו אני רציתי לשים את עצמי בתוך עמדת ירייה, כדי רגע להילחם בהם, ועשיתי כל שביכולתי כדי לחזור למילואים הכי מהר. אני שואל, זאת אומרת, האם אתה יכול לעשות את ההגבלה הזאת גם בהבנה, ולהבין את הצד החילוני שרוצה את החרדים יחד איתו במובן הזה, גם בשדה הקרב? אני בהחלט מבין את הצד החילוני שרוצה את זה ושואף לזה, להבין, אני מבין אותו. אבל בגלל שאני מבין גם את הצד החרדי, אני יכול להנגיש את הצד החרדי. זאת אומרת, לפני שאני מגיע לדון בזה, אם זה מוסרי, נכון, לא נכון, אני משקף תמונת מצב, תמונת מבט של האדם החרדי. שהיא אומרת, בסיטואציה שאתה ניסית להקביל, לא היה פה משהו שדרש ממני א' לשנות את אורחות חיי.
לא היה פה משהו של סדר יום, זאת אומרת של מישהו שמנהל את חיי עכשיו ואני צריך להתאים את עצמי אליו. לא הייתה פה דרישה של לעלות על מדים. אתה תיארת סיטואציה מאוד מאוד טקטית של יש לנו עכשיו אנשים בחוץ, בוא נטפל בהם. אני אומר בוודאי. אין חרדי שיגיד לך בוא נשב רק נקרטינים, בוא ננסה לעשות מה שאפשר. גם נקרטינים וגם נלחם. אבל בסיטואציה הרחבה יותר, כל ההקבלה היא לא נכונה. זאת אומרת, אני מבין את הצד הזה, אבל בסוף, כשאתה מדבר על בואו תלחמו, זה לא שאמרת לחרדים עכשיו, תקשיבו, הולכים לגמור אותנו עכשיו, קחו רובים, לא מעטתי שום דבר, לכו לזה. יכול להיות שאז היו חרדים שאומרים, אני בא. אגב, היו אנשים שבאו, היו אנשים מאיחוד הצלה ומארגוני חירום שבאו באותו יום, למרות שזה סיכן את חייהם ולמרות שהכל. למה? לא, סליחה, תמשיך. אני אומר לא, בדיוק לכן. למה זה? כי אתה מבין שצריכה להיות מעורבות, אבל לא צריכה להיות מעורבות כזו שבהכרח תשנה ותשליך על המהות של החיים שלי. אני מבין. אז אני אעזור, בוא נמשיך משם לדרך שבה אתה רואה את המסלול הכי מהיר שבו אפשר לקדם את הנושא. כלומר, איך אתה רואה, בהנחה תראה, אנחנו עומדים הרי לפני ימים שאנחנו מבינים מהלך הרוחות במדינה, שאנחנו במחסור של חיילים כרגע, בטווח הארוך. זה ככה מה שנקרא, זה מה שעולה במדיה כרגע, כן. בשבועות האחרונים. ויש אופציה אחת שזה שהציבור החילוני יכפיל את ימי המילואים שהוא עושה במצטבר, או אופציות אחרות גם יכולות להיבחן. האם אתה חושב שיש משהו שאפשר לעשות מתוך נכונות של העולם החילוני? כשאתה יכול להנחות אותנו, נותן לך את הרשות להנחות אותנו, מה אנחנו צריכים לעשות כדי שזה לא יקרה בעוד 20 שנה ולא ב10 שנים, אלא כדי שזה יקרה בהקדם האפשרי. אני חושב שזו שאלה מורכבת מאוד, וכזאת שקשה לענות עליה, ובכל זאת אני אנסה לפרק אותה. יש פה את הנושא של המיינסטרים החרדי, נקרא לזה הזרם המרכזי, שכרגע נתייחס אליו קודם כל. בהיבט הזה אני לא חושב שיש מהלך שניתן לעשות אותו בזמן הנוכחי או בתקופת זמן הקרובה, אני לא חושב שיש משהו שאפשר לעשות ושיגרום להם להיכנס. מהרבה מאוד סיבות, א' כל אמון שלא קיים, כמו שאמרתי, ברגע שמדברים בשתי שפות שונות, האמון לא קיים, אתה לא תצליח לבנות אותו בתקופת זמן קצרה. אבל בחדר הזה אני מרגיש אמון, אני מוכרח להגיד לך. נכון, אבל החדר הזה הוא לא משקף. למה? אגב, אם היו יכולים לשבת ולדבר ככה, יכול להיות, אבל רוב האנשים לא שמה, כי רוב האנשים, אולי גם תראה אותם בהמשך, ספונים בעולה של תורה, בעולם הישיבות וזה, ופחות חשופים לעולם החיצוני. בדיוק אגב, כמו שאמרתי קודם, כמו שהחילוני הממוצע לא מגיע להרבה שיחות פתוחות עם אנשים חרדים, ביום יום שלו. אנחנו לא שם, כקולקטיב אנחנו לא שם, יכול להיות שיש פרטים שיש ביניהם אמון, אבל כמשהו... לא, אבל הפרטים שמייצגים אותנו בכנסת, ושעל זה הם אמורים לקבל, על זה הם מקבלים משכורת, וזה לפחות הציפייה שלי מהם, הנבחרים שלי בכנסת, אני לא יודע, אני מצפה מהם לייצר שיח כזה עם החרדים שמייצגים אותך בכנסת, ושהם יצליחו לגשר את הפער הזה בטווח הזמן המיידי, בתחושת שותפות, בלי עכשיו לגרום אי נוחות אחד לשני, אלא זה באמת הציפייה, אתה יכול להגיד שהיא נאיבית, זה בכלל... אני חושב שהיא נאיבית, כי כל זמן שמדברים על פוליטיקאים, אז אין לי ציפייה גבוהה, בסדר? אגב, בוא נפתח רגע את הנושא הזה של הפוליטיקאים. אני חושב שבמובן מסוים, לכל הצדדים נוח לשמר את המצב הזה, בסדר? זה, מבחינת הפוליטיקאים החרדים, הם נאבקים על הקיום החרדי, מבחינת פוליטיקאים חילונים, יש להם פה קלף מאוד ששווה הון פוליטי. למה אתה קורא לזה נאבקים על המקום החרדי? זאת אומרת, הם יישארו חרדים גם אם הם יסכימו לגיוס? הם לא מאמינים לך כשאתה אומר את זה. זאת אומרת, אתה אומר את זה ואתה באמת מתכוון לזה, אבל הם לא סומכים עליך שאתה תשמר את החרדיות שלהם. ביניהם זה משהו לזה שאם הצבא פה היה חרדי. בסדר? אני מדבר חרדי, אבל על מלא. אוקיי. ישיבת פונביץ' שהולכת להילחם. אוקיי. האם אתה שולח את הבן שלך לשם? לערכים של ישיבת פונביץ'? כנראה שלא. אז אני חושב שענית את מה שהחרדי הממוצע עונה על הצבא. יפה. אז מצוין.
אבל האם אותה ישיבת פונוביץ' שעכשיו קיבלה שליטה על הצבא, אם הייתה פותחת גדוד חילוני, שבו הערכים שמייצגים אותי כן היו נשמרים, אז כן הייתי שולח את הילד שלי. השאלה היא, האם היית סומך עליהם שהם ייצגו את האינטרסים שלך ואת הערכים שלך? זאת אומרת, אתה רואה את האנשים, תחשוב כרגע על הפוליטיקאים החיילים כמו שאתה רואה אותם, האם אתה מוכן שהם יהיו אלה שאחראים ליצור לך את המסגרות שלך? אז אני חושב שאם היה מתקיים שיח על בסיס אמון, אגב, יש אנשים, תמיד יש אנשים, אגב, בשני הצדדים, שיכולים לייצר בי אמון. אגב, אני לא סומך מן הסתם על כל הפוליטיקאים בצד שלי בכנסת, וגם לא על הפוליטיקאים החרדים בכנסת, אבל יש אנשים אינדיבידואליים, שהם חברי כנסת בלי שמות כרגע, שכשהם מדברים אתה נוטה יותר להאמין ולסמוך. אז אני בהחלט, לשאלתך, יכול לראות שעכשיו יש צבא שהוא בשליטת החרדים, שבהסכם, כשאתה רואה שיש שני צדדים שמדברים ביניהם בשיח טוב ופתוח, והם עכשיו ביחד, מה שנקרא, מנהלים את המדינה, אז אני כן, הייתי מוכן לשלוח את הילדים שלי ואת עצמי לצבא כזה. השאלה אם אתה גם יכול לראות דבר כזה. אני לא הייתי משליך את יהבי על פוליטיקאים בכל מקרה, כי אני גם... אני רוצה לחזור חזרה לנושא הגיוס, כי ההתנדבות בארגונים אזרחיים היא, מה שנקרא, הכל טוב ויפה. אני חושב שלא אני כאן, וגם לא השיח הציבורי לא נמצא במקום הזה. אני רגע משקף לך, אני מניח שאתה יודע גם בלי שאני אשקף לך, אבל הציבור החילוני בנושא חוק הגיוס היום, יש איזו ציפייה, שאני בטוח שהיא מגובה כבר גם במחקרים, כן. רוצים רגע לראות איך אנחנו מייצרים את הדבר הזה שהוא יקרה, את ההתקרבות הזאת, ואין דין, אני אישית מוקיר ומכיר את העשייה המבורכת והמדהימה של מתנדבים חרדים בארגונים השונים, בכלל זה איחוד והצלה וזק"א שעשו עבודת קודש, אני מוריד ומצדיע להם בכל רמה חבריי, אבל אנחנו שנינו מבינים שאין דין עשייה כזאת כדין להיכנס עם אפוד ונשק וטנק לתוך אזור שהוא בסוף מאוים, ואנחנו רואים גם שלצערנו חיילי צה"ל משלמים בחייהם, ואני חושב שאני מחפש את המקום, כן, שהדבר הזה יקרה, ולא לוותר לעצמנו במובן הזה, ולחפש רגע, עכשיו, אני לא אומר שזה אתה, אני אומר רגע, בוא רגע נחזור שנייה עוד טיפה, ננסה רגע למצוא, פה בחדר הזה לפחות, איזה קצה חוט שיאפשר לדבר הזה להתקדם. אני שואל, אני אחזור רגע, אתה אומר שאם אתה אומר שהסיבה שהדבר הזה לא מתקדם הוא כי לא ניתן לסמוך על הפוליטיקאים בצד שלנו, שבסוף... זה לא רק פוליטיקאים. בסוף אתה לא סומך על מישהו שלא מבין אותך, שהוא זה שיבין אותך. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו, יש פה כשל לוגי בכל הנושא הזה. זאת אומרת שאם היה אדם לוקח מקצה לקצה, מה שנקרא, אדם שהוא מקובל על הציבור החרדי, אדם חילוני אבל, שהוא מתוך המערכת, איזשהו דמות, למשל, לא יודע, בלי שמות אפילו, בוא נעשה בלי שמות, אבל שאתה יודע, שאתה יכול לסמוך עליו, שזה מתחיל מזה זה לא קיים. לא קיים? אז... זה לא קיים, כי ברגע שהבן אדם שמולי הוא אדם חילוני, מתוקף הדברים, הוא לא מבין את העומק של אורח החיים שאני מקיים. כן, אבל אם אנחנו אז אני לא אסמוך עליו שהוא זה שיגן על האינטרסים שלי בזמן שהוא לא מבין אותם. לא, אין בעיה, אבל אם אנחנו קודם התחלנו בזה שאנחנו מכירים בזה שאנחנו גרים פה בבית משותף. כן. ואנחנו מכירים בזה שיש לנו אחריות על הבית המשותף הזה. אז אני שואל, אם אנחנו גרים בבית משותף, יש לנו אחריות על הבית המשותף, אז בוא נמצא את המנגנון, בוא תציע אתה את המנגנון, שיאפשר לנו, זאת אומרת, להגיד מה לא, זה... נכון. אוקיי, אז תגיד יש מספיק סיבות לומר למה לא, ואנחנו פה כדי לומר מה כן. כן, אז מה כן? זאת אומרת, לא, איך, אני אחדד את השאלה, אני יודע שזה מקשה. כן. איך אנחנו יכולים, תוליך אותנו, תהיה המושיע של החברה הישראלית, איך אנחנו יכולים לקחת עכשיו את החברה החרדית ולהטמיע אותה בתוך שירות צבאי, בצעדים שאתה מוזמן לדמיין אותם בצעדים ככל שהם נראים בעיניך, אבל שזה ייגמר בזה שהם משרתים בצבא. אכן, אין חולק על זה שיש צורך, ואני אענה גם על זה, אבל אני רוצה לחדד יותר את הנקודה שאמרתי. אני חושב שאם אני צריך לזקק אותה במשפט אחד,
זה יהיה לא להקריב את הביטחון על מזבח העיקרון. יש פה איזשהו עיקרון מקודש בחברה הישראלית שקוראים לו גיוס לצה"ל. צבא העם, צבא חובה, יש כאילו מושרש בתרבות הישראלית הנושא הזה של הצבא. גם השיח פה הוא מאוד שיח צבאי במדינה. אתה נמדד, מה עשית בצבא לפי מה שעשית בצבא. שבעולם האמיתי זה לא אמור להיות ככה. בפרט לא במדינה מתקדמת בשנה כזאת, השיח לא אמור להיות רק סובב סביב צבא. עכשיו אני אומר, תנסה לבודד מה המדינה צריכה. אנחנו מדברים פה כולנו על טובתה של המדינה. טובתה של המדינה היא העיקרון של צבא העם, או הצורך הביטחוני שאתה מציג. אם זה הצורך הביטחוני, יש הרבה צורך ביטחוני, שלשם כן אפשר להסליל לחרדים, ויהיה לך גם שיתופי פעולה. כל זמן שזה יהיה תחום בתוך מסגרות קהילתיות, אזרחיות, יעילות, שכפופות כמובן למדינה, ולא יפעלו כמיליציות חופשיות, אבל אנשים שיעסקו בהבטחת יישובים, שיקבלו נשק, זה בסופו של דבר דברים שפועלים לטובת הביטחון של המדינה. השאלה מה יותר חשוב לך? אני רוצה רגע לשקף לך משהו שאני מרגיש, כן. לשקף לך, בסדר? אני, ילדיי כבר בגיל גיוס, ואנחנו ראינו כולנו, כל יום רואים את הטרגדיות שבעצם כל חלל שנופל במלחמה פוצע לי באופן אישי את הלב. למי לא? ולכולנו, וזה מאוד כואב. ואני עומד מול ילדיי, ואני מוכן לגייס אותם לצבא, בידיעה שהם הולכים לסכן את חייהם. וכשאני יושב כאן איתך ומרגיש איתך שותפות, אבל רוצה להרגיש איתך עוד יותר שותפות. אז אני רואה את השותפות הזאת, איך שלא נסתכל על זה, כשותפות שווה. שותפות שווה מבחינתי, ובמובן הזה אני לא רואה אין הקלות לשותפות שווה. שותפות שווה אומרת שגם הילדים שלך יצטרכו לעשות את הדבר הזה. כי אחרת זה לא הוגן, זה לא פייר. נכון. למה שאדם חילוני למה שהציבור החילוני ימשיך לשלוח את ילדיו לשדה הקרב? זו שאלה שהיא מתבטאת בהרבה מקומות, והיא שאלה נכונה. זאת אומרת, בהבנה החילונית היא שאלה מובנת. אז אני אומר שהדבר הזה צריך, אני הייתי רוצה שהוא יבער בעצמות שלך, ככה שאתה עד כדי כך, שנמצא פתרונות ללב הסוגיה, ולא נלך סביב בניסיון למצוא פלסטרים. אני מנסה למצוא, זה לא פלסטרים, אני מנסה למצוא פתרון קבע לבעיה הזאת, כי הבעיה קיימת. אבל אני חושב שכאן יש משהו בחברה החרדית שהוא שונה. במובן הזה שכל תפיסת העולם שלנו בגדול שונה. הדרך שבה אנחנו מתרגמים אפילו אירועים, ואני יכול לתת לך גם דוגמה שחשבתי עליה תוך כדי להמחשה. קרה בוקר פיגוע. בסדר? עכשיו, זה מה שכולנו רואים וכולנו מסכימים עליו, נכון? החרדי והחילוני, שניהם יוגיעו את מוחם בניסיון לחשוב מה גרם לפיגוע הזה. אולי הוא היה יכול להימנע. אתה מסכים איתי? כן. החרדי אוטומטי יחשוב איך הוא קשור לסיטואציה הזאת, הוא יגיד. הוא יחפש איזה עבירות גרמו לזה אולי, איזה פגם רוחני גרם לזה שעכשיו יהודים נרצחו. לא התפללנו מספיק, לא... נכון, לא התפללנו, אולי לא למדנו מספיק, אולי לא התפללנו מספיק, אולי לא נזהרנו מספיק במצוות כאלה ואחרות, בין אדם לחברו, הוא אוטומטי ינסה לחקור מה אצלו בממד הרוחני שלו גרם לפיגוע. האדם הממוצע יחשוב, איפה היה פה כשל ביטחוני, אולי אם היו מוסיפים עוד שוטרים או נשקים, או זה, הוא יעסוק בהיבט הזה. זאת אומרת, אנחנו רואים את אותו אירוע, ושנינו לוקחים אותו לעולמות שלנו. וגם במובן הזה של הראייה של צבא, זה חלק מסיפור ישראלי שהחרדי הממוצע לא נוח לו איתו, מסיבה מאוד פשוטה. זה מבוסס על איזשהו, נקרא לזה, התנגשות מול הערכים הציוניים. בסדר? כשאתה מדבר על ציונות כרעיון, החרדי הוא הראשון שיסכים איתו. בסדר? כי מה זה ציונות? ציונות מגיעה ממקום של ציון, מהמילה ציון שהיא מקורה במקורות שלנו. אבל הציונות הגיעה לכאן, והרצון שלה היה לשנות, ולבצע כור היתוך, ולבצע זה, וזה משהו שנטבע והושרש, שהצבא הוא המוביל שלו. הצבא הוא הכור היתוך הזה.
איך אני אהיה שותף למשהו שחרת לגדול לשנות אותי. ויתרה מכך, אני חושב, כשאתה מדבר על פתרונות, עכשיו, אני חושב שהצבא עצמו לא מעוניין, ולא רוצה, וגם לא יכול, לבצע בתוכו את השינויים שיאפשרו שילוב של הכמויות האדירות של החרדים שמדובר עליהם. אנחנו מדברים פה על 66,000 אנשים. זה משהו שהצבא עצמו לא יכיל אותו. אתה ישר אומר, לא, אבל אנחנו עוד לא ניסינו. יש נכונות, זה אני יכול להבטיח לך ממה שאני שומע. אני כן מרגיש את הנכונות לעשות את השינוי. אז לפני שאומרים שזה לא יכול לקרות, אפשר בהחלט לעשות את הצעדים. אני אדגים לך למה השינוי הזה לא יכול לקרות. זה בתיאוריה כן, אבל זה לא יכול. אני אגיד לך למה. אנחנו מתווכחים על המרחב הציבורי בשבת. אמרת קודם, הזכרת את האחי ואת הנחיות שאולי נגיע אליו. אנחנו מתווכחים כל כך הרבה עוד מחוץ לצבא. תחשוב את כל הוויכוחים שלנו נכנסים לתוך המקדש הישראלי שקוראים לו צבא ההגנה לישראל. הרי אנחנו יכולים להתווכח לנצח נצחים עד שנורא הטיל הראשון מבחוץ. ואז שנינו שותקים ומתחילים לעשות דברים ביחד. כמו הדוגמה שנתתי מקודם על המחבלים שנמצאים מחוץ לדלת, זה מאוד מוחשי ומאוד קל להבין ששנינו היינו מפסיקים להתווכח ומתחילים לעבוד, מה שנקרא. אז באותו אופן אנחנו יכולים להקדים תרופה למכה ולבצר את עצמנו מבעוד מועד ולקיים את השיחות האלה מתוך כוונה שהם בסוף יגיעו לכדי מימוש בשטח ולא לחכות לטיל האיראני או לזה שתבוא פלישה מלבנון, אלא כן לנסות להתקדם לזה. טוב, בוא רגע, יש פה, זה ים כל כך גדול שאפשר כל כך הרבה, אתה יודע, להרחיב עליו, גם להסכים ולא להסכים, אבל... בוא נשאל עוד רגע ככה מקום אחר. א', מעניין אותי לשאול אם אתה מסוגל להגיד בצורה כמה שאתה ברורה, הרי יש בציבור החרדי מן הסתם משמעות ומשקל הרבה יותר כבד למה שהרב אומר. כשאתה כאן עכשיו יושב איתי ומדבר, אתה מרגיש שאתה יכול להביע את דעותיך בצורה חופשית, או שאתה חושש שאם אתה תגיד דברים, ואז זה עלול לפגוע בך בחברה שאליה אתה משתייך? אני חושב שאני משקף פה את דעותיי, באופן מלא. אני מאמין באמונה שלמה בערכים שאותם אני מייצג, ואני חושב שזה, בסוף, היהדות כפי שאני תופס אותה, היא באה לידי ביטוי, כן, בשמירת מצוות מלאה, על כל משתמע מכך. זאת אומרת שהעולם שלך סובב סביב תורה ומצוות, וזה בעיניי היהדות. זאת אומרת, זה משהו שבשבילו אני נאבק, והמדינה גם נוצרה למענו כדי שהוא ישרוד. ואם בסוף היא לא מאפשרת לו לשרוד, אז אין צורך בקיומה של המדינה. זאת אומרת, אם היא לא תאפשר לי לשמר את הדבר הזה, אז בשביל מה היא נוצרה? כל הרעיון היה לשמר את היהדות. עכשיו, יכול להיות שאתה תופס יהדות בצורה שונה ממני, אבל אני תופס את היהדות ככה, ואני גאה בה. זאת אומרת, אני חושב שזה בסוף, העם שלנו מתחיל משם. זאת אומרת, המקור שלו, הזהות המשותפת שלנו, מקורה בתנ"ך. זאת אומרת, זה משהו שהוא מבסס אותנו. אז אני בתפיסתי לא יכול לבדל מה שאני רוצה מהתנ"ך, ולקחת ממנו מה שנוח לי, ולזרוק את היתר שלא נוח לי. לאחדות בעם יש משקל בתנ"ך? לקרבה בין השבטים השונים, למרות ההבדלים ביניהם? אני חושב שכן, ערבות הדדית זה מונח יהודי מובהק. הערבות ההדדית היא חלק ב-DNA שלנו, וזה משהו שאנחנו נעשה הכל בשבילו, אגב. בוא רגע, אולי לסיום שנייה, נדבר על משהו שהזכרנו אותו פה קודם בכמה מילים. בוא שנייה נדבר על המשפט שחייבת אין לחיות. אוקיי. איך אתה, יעקב, רואה את המשפט הזה, חי איתו? אני חושב שהוא משפט נכון, זאת אומרת, בבסיס שלו, הוא משהו שגם אני רוצה. זאת אומרת? אני גם רוצה שיתנו לחיות, ואני אאפשר לחיות, בסדר? אני לא רוצה להגביל אף אחד ולא להתערב לאף אחד בחייו, אני כנראה לא רוצה שיתערבו לי. אוקיי. זאת אומרת שאם חילונים רוצים לחיות חיים חילוניים, אתה מוכן לקבל את זה שיש אנשים כי זה קצת סותר את האמונה, לא? תקן אותי אם אני טועה. כן, זה סותר כי באמונה אתה מאמין שיש לנו, כמו שאתה אומר, אנחנו בסירה אחת. אתה מאמין כמו שהחרדי לא משרת בצה"ל, וזה צריך איזשהו חור בספינה שלך, ואתה אומר, אני טובע פה, אני חייב אתכם. ככה החרדים אומרים, יש את הספינה הרוחנית, את הרוח שלנו, שזו ספינה, חתיכת ספינה, שאנחנו סוחבים. ואנחנו מאמינים שהיא גם היסוד של הקיום שלנו, זאת אומרת, בלעדיה, אתה רואה את זה כעובדה, אנשים פחות
היהדות פחות נוכחת בחייהם, במהותם. אז איך אתה יכול לחיות עם זה אם אני לא מקיים מצוות, אני מרחיק אותנו מהגאולה, זה נכון? אני שואל. כן, בתפיסת האמונה כן, ואני אומר מעבר לזה, זאת אומרת, בתפיסת עולם הזאת, אתה מאמין באמת שמי שלא עושה את זה, מחורר את הספינה. זאת אומרת, כמו שאתה נושא, אנחנו מרגיש שאנחנו נוסעים לבד בעול הזה, בעול הרוחני. אז איך אתה מצליח לחיות אם חייבת אין לחיות? באמת אני שואל אותך. אני באמת, זה באמת משפט שהוא מייצר קונפליקט. הוא משפט שבבסיסו, אתה אומר, אני רוצה אותו, זאת אומרת, הוא אידיאל מעניין, הוא טוב, אבל מצד שני יש פה, ברור שיש פה איזושהי התנגשות מובנית. יש פה מתיחות בין שני הדברים האלה, וצריך לדעתי למצוא את האיזון בין שני הדברים האלה. זאת אומרת, בתפיסתי האישית, אני לא חושב שיהיה אפשר לאורך הזמן לכפות על חילונים לא לנסוע בשבת. בסדר? אני לא חושב שאפשר טכנית לכפות את זה, למרות שהייתי מאוד שמח אם הם לא ייסעו בשבת, ויהיה פה פרהסיה יהודית בשבת. אז איך נגיע לגאולה אם לא נכפה עליהם? זה קושי מאוד גדול. אני כן אייחל ואתפלל שהם יתפכחו, נקרא לזה ככה, וכן יישמו את המצוות, אבל אני לא מאמין שאני יכול להשיג את זה בכפייה. אני שואל, כי אני מנסה למצוא איזשהו, לדוגמה, אני רוצה לקחת אולי דוגמה פרקטית של הקו, הרכבת הקלה האדום מפתח תקווה לבת ים, שהוא כרגע, כמו שאנחנו שנינו יודעים, לא פועל בשבת. ואני, וחלקים גדולים מהציבור, היו רוצים שהוא יפעל בשבת, מכל מיני סיבות. אגב, אפילו ב7 באוקטובר ראינו שהחיילים לא יכלו להגיע לחזית, אבל זה לא כמובן היום-יום, אני מדבר על היום-יום. אז אני שואל, רגע, האם אתה יכול למצוא איזושהי עסקה, אני תמיד מדמיין את זה כעסקאות, כלומר, שבה הציבור החילוני יבוא וייתן משהו, לדוגמה, היום החוק במדינת ישראל לא מאפשר לקיים חיים בהפרדה, אירועים בהפרדה, זה נוגד את חוק השוויון, ולכן למשל אין אוטובוסים בהפרדה, אסור. נכון. אבל בבני ברק, לדוגמה, שזאת עיר שהיא להערכתי 100% חרדים או 99% חרדים, אני כחילוני לא מפריע לי שיהיו שם אוטובוסים בהפרדה. אני בעד שיהיה למשל חוק במדינה, כדי שאתה תרגיש פה כמו יותר בבית, בתוך עירך, הייתי רוצה שיהיה לך שירות שתואם את הצרכים שלך, שיהיה לך שירות בהפרדה. אבל העסקה שהייתי רוצה להציע, שאני בתמורה, יש לך תחיה, תשחרר לי את הקו האדום בבקשה מפתח תקווה לבת ים, שאוכל לנסוע בשבת. זה עסקה שאתה חושב שאפשר לרקום כזה דבר? אני חושב שלא. אני אגיד לך גם למה. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי כפרט, אני מאמין שהעסקה הזאת היא כורח, בסדר? כי בסוף יגיע רגע שהחילונים יתקוממו וזהו זה. כאילו, אתה לא... מה, זאת אומרת, אתה צריך זה יקרה לבד. אתה צריך לראות את האלפים ברחובות כדי שזה יקרה? זה לא עניין של אלפים, זה מספיק פוליטי. כאילו, מספיק שהחרדים בזה הבא, לא בפוליטיקה, וגורמים לזה לקרות. אני מאמין, עוד פעם, בדרך חיים שלי, אני מאמין כל כך בלהושיט יד. כן. אז אני מושיט יד, אני אומר, כך, היום אוטובוס בבני ברק, הוא אינו בהפרדה. נכון. אז אני רוצה לבוא לקראתך, ואני אומר לך, תשמע, ידידי, אני, כנציג החברה החילונית בחדר הזה, רוצה לשחרר לך את האפשרות בחוק לנסוע בהפרדה בבני ברק. הדבר הזה הוא מה, הוא קטן, הוא לא כזה קטן, הוא גדול, זה בבני ברק, זה בבית שמש, בכל הערים לצורך העניין שיש בהם ברוב חרדי, יוכלו מעתה לנסוע בהפרדה באוטובוסים בהסכמת החילונים, זה יעבור בג"ץ. הפרדה זה הערך כל כך גדול ומקודש בחברה החרדית, אבל כן יש דברים שהם מהותיים בשביל הציבור החרדי, ויש התנגדות חילונית שהם יקרו. יש הרבה דוגמאות לזה. אפילו בדברים קטנים היה לאום באיזה חנות פארם ששמו מדבקה על תמונה של אישה על סבונים, וכאילו היה על זה מחאה וזה, ועכשיו אתה אומר, איפה, הנה, חייבת לחיות. אז הנה, אתם רואים שאתם גם יודעים להתערב לנו, ואכפת לכם שמטשטשים תמונות נשים למשל, או בעיתונות החרדית כשלא מביאים נשים, או כשמצנזרים, או כל מיני דברים כאלה, כועסים. יש עליהם. אז מתערבים, יש איזשהו הדדיות, בסדר? אנחנו מתערבים אחד לשני כמציאות. אוקיי. עכשיו, אני חושב שאתה שואל, האם עסקה כזאת יכולה ללכת מבחינת
האמונה שלי, זאת אומרת, האמונה הדתית היא אבסולוטית, היא אמונה היא לא אמונה של פשרות, בסדר? הדת היא בסוף לא מקום של פשרות, זאת אומרת, אני מאמין אם אתה אדם מאמין שמאמין באמונה הזאת. מצד שני, פשוט 70% מהיהודים הם הרי סוחרים בנשמה, אז בואו רגע נכניס רגע את הצד הסוחר לתוך החדר, ואני אומר, כאילו, הרי אני מאמין, אני מבין שאתה... כאמונה, לי תמיד יכאב, זאת אומרת, גם אם בסוף תנצחו פוליטית ונניח יהיה תחבורה ציבורית חופשית בשבת, לי אישית זה יכאב, אבל אני מודע לזה שאני לא יכול לעצור את זה. גם אולי לא מתפקידי לעצור את זה. לא, בסדר, זאת אומרת, אבל עצם העסקה, זאת אומרת שאם תהיה עסקה, שאתם תרוויחו בתמורה ממנה משהו, זאת אומרת, זה משהו שהוא יכול לעבור רחוב חרדי, אולי. אני לא מצפה ממך להתחייב, בכל זאת, אנחנו שנינו רק פה בחדר, אני לא יודע מה... ודאי, לכן אני אומר, יש פה איזשהו קונפליקט מאוד גדול, כי מצד האמונה, אני מאמין שהאמונה היא אבסולוטית, אין בה מקום לפשרות של להגיד לך, תעשה מה שאתה רוצה בשבת, כי האמונה שלי אומרת, לא, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה בשבת, בסדר? מצד שני, יש את המציאות שאני נתקל בה, ואני אומר, אוקיי, אם אני לא יכול, אני לא יכול, אין לי את הזכות לקשור בן אדם ולהגיד לו, אל תעשה, אל תיסע, אל תזה. אין לי. אבל אתה שואל אותי בבסיס האמונה שלי, כמו שאתה מאמין שצריך להיות שותף בנושא של הצבא, אני מאמין שצריך להיות שותף בהוויה הרוחנית, כמו שאני תופס אותה. בהוויה הרוחנית שיש בה חור, אז אני לא יכול להסכים איתו, והוא כואב לי. זאת אומרת, כל יהודי שמחלל שבת, אפילו באופן אישי, זה משהו שכואב לי לראות אותו, כי אני מאמין בערך הזה שאם יש ערבות הדדית במישור הפיזי, אני מאמין שיש אותו גם במישור הרוחני. ושם, אם אנחנו מפספסים את המישור הפיזי, אז אתם מפספסים את המישור הרוחני. מורכב. טוב. משהו לסיום שאתה רוצה להגיד? אני חושב שאמרתי את מה שיש לומר. אני מאמין כן שאפשר ליצור צעדים של התקרבות ולא של שינוי. זאת אומרת, אם יש משהו שכל ציבור פוחד ממנו וחשש ממנו, גם הציבור החרדי וגם הציבור החילוני, זה החשש שישנו אותו, שנסו לכפות עליו. וברגע שאנחנו נדע לשוחח, לדבר, להבין, מפלס השנאה ירד, גם אם לא נפתור את כל הבעיות, וישארו חילוקי דעות, וישארו המון דברים שלא נסכים עליהם, בסוף כשנוצרת הבנה, כשנוצר שיח משותף, אתה יכול לפחות להבין שיש צד שני שהוא לא רק פרזיט, הוא לא רק מעניין אותו, הוא לא אגואיסט, הוא לא משתמע, יש לו איזשהו משהו שהוא מביא לשולחן, יש לו את הרגישויות שלו ואת האמונות שלו, את המכלול חיים שלו, שהוא מביא אותו גם כן לשולחן, וזה לא משהו שאפשר לפסול אותו וללעוג לו, זה משהו שהוא קיים. וברגע שמכירים את זה ומבינים, אפשר לפחות להתחיל לייצר פה חיים משותפים טובים. אחלה, אני חושב שזה סיום מבורך. אני מאוד שמח שעשינו את השיחה הזאת, אני מאוד נהניתי לדבר. גם אני. אבל כן עדיין נשארתי לא מסופק עם הרצון לפתור את הבעיה של הגיוס כאן ועכשיו. אני מבין שזה דורש דרך ארוכה יותר, נכון. ולעשות, וכנראה שאנחנו נצטרך עוד להמשיך עוד שיחות ארוכות. בהחלט. כדי שאנחנו כן נתקדם, אני מקווה שהדבר הזה יימצא לו פתרון בהקדם. יעקב פלווינסקי, בוא נלך לאכול קיגל בבני ברק, זה נשמע רעיון לא רע. תודה רבה לך, באמת נהניתי מאוד לדבר איתך, ושנמשיך לעשות טוב ביחד. גם אני, תודה רבה לך, ותודה על ההזדמנות ועל הבמה. תודה.